כי ברגע שמשהו קורץ לך, אתה מתחיל להתאהב בו, להתאשר אליו רגשית, כל הסיפור. טוב מאוד שרע לי ממנו, ככה אני זוכר שלא יהיה לי טוב בזכותו, שיהיה לי טוב גם בלעדיו. יש בחיים אפשרות להרגיש טוב בלי להיות תלוי. טוב לי בלי שום סיבה, בסדר? טוב לי, לא, אני, הכל שווה בעיניי. מה גורם לכך שבן אדם לא יחווה שהכל שווה? שהעולם הזה קורץ לו. בוא תהנה פה, בוא תהנה פה, בוא תהנה פה. עכשיו, ההנאה הזאת היא נחמדה, אבל ברגע שאתה מתמכר להנאה, על איזה הנאה ויתרת? על ההנאה שאומרת, הכל טוב לי באותו מידה. יש בראש שלך אופציה לחשוב, טוב לי גם אם אני חולה, גם אם אני בריאה באותו מידה. מה גורם לכך שלא תהי בחוויה הזאת, שאת נהנת מהאכילה, ואת נהנת מזה, ואת אומרת איזה טוב לי, ואיזה טוב לי, ואיזה טוב לי, וזה גורם לך בעצם לשנוא את המקום שבו אוהבים את הכל בשווה. עכשיו, הרוע בעצם מבריח אותך, את אומרת, לא רוצה את המשחק הזה, לא רוצה את המשחק הזה. זה, אני לא רוצה אותו, אני רוצה לזכור שאני חופשייה. זה כמו מלך, זה כמו דוגמה, נגיד מלך, שהחליט להתנדב לעבוד, החליט ללכת לעבוד, הוא התחפש לעבד והלך לעבוד. למה המלך הלך לעבוד? כי שיאמן לו, בסדר? שיאמן לו, זה הסבר, אז הוא לא מלך, אם שיאמן לו, אבל לא משנה, בוא נניח. כן, כן, לא משנה, לא משנה. בכל מקרה, זה כאילו למה אלוהים ברא את העולם? כי שיאמן לו. זה לא נכון, אבל בשביל הדימוי. נגיד ששיאמן לו, נגיד שהוא השתגע, בסדר? שהשתגע, שיאמן לו, הלך, התחפש לעבד והלך לעבוד. וואלה, הוא צריך לבין העבודה, יש לו חוויות שאין לו כמלך. למה? כי כמלך הוא לא יכול לחוות אתגרים כי הוא המלך, או אף אחד לא מגביל אותו. הוא לא יכול לחוות תחרותיות כי הוא המלך. עכשיו, היה שהוא מתחפש לעבד ואף אחד לא יודע שהוא המלך, אז יש לו חוויה של תחרותיות, יש לו חוויה של הישגיות, יש לו חוויה, כל מיני חוויות. עכשיו, מה, איזה חוויה הוא מפסיד? את החוויה של המלך. עכשיו, מה שקרה שהעבד, הוא המלך, יותר מדי, המלך התרגל לזה שהוא עבד, שהוא כבר שכח שהוא מלך בכלל. הוא כל כך התרגל לזה שהוא עבד, הוא שכח שהוא מלך. ואז יום אחד התחילו לצעוק עליו בעבודה. אז הוא אמר, מה אתה צועק עליי? מה אתה צועק עליי? ואמר, אל תצעק עליי, אל תצעק עליי. אוקיי, אמר לו, לא יצעק עליך. מחר הוא עוד פעם בא, אמר לו, עוד פעם צועק עליו, מה אתה צועק עליי? אל תצעק עליי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עד שיום אחד המלך אמר, לא מצאת את העבודה הזאת. אז מה אני אעשה עכשיו? עכשיו אני המלך. זאת אומרת שבזכות זה, שהוא היה לו רע, בזכות זה הוא נזכר, רגע, מה בכלל אכפת לי מהעבודה הזאת? מה בכלל אכפת לי מהגוף הזה? יאללה, שהגוף הזה יחב וזהו. מה אכפת לי שיחב? הבינה? יש לך רצון, יש לך בתוכך רצון שאומר לך, תקשיבי, את רוצה להיות בריאה. את רוצה שלא יחב לך. את רוצה, את רוצה, את רוצה. עכשיו את, יש לך שתי אופציות. אופציה אחת זה להגיד, לא אכפת לי מה אני רוצה, לא אכפת לי מה הרצון רוצה. אופציה שנייה להגיד, לא, זה אני רוצה, אכפת לי מה אני רוצה. יש רצון. יש אותך, יש רצון. רצון אומר, אני לא רוצה שהגוף יחב. עכשיו, ויש רצון אחר שאומר, אני רוצה שהגוף יחב ולכן הגוף כואב. עכשיו, מה את עושה? יש לך שתי אופציות. אופציה אחת להגיד, מה אכפת לי מה הם עושים, שעשו מה שהם רוצים, הכל טוב עבורי. אופציה נוספת אומרת, לא, אני מזדהה עכשיו עם אחד מהם, אני רוצה שזה ינצח, אני רוצה שזה ינצח. עכשיו, מה את עושה? את מזדהה, את אומרת, את מזדהה עם הרצון שאומר, אני לא רוצה שיחרב, אני לא רוצה שיחרב, לא רוצה שיחרב. עכשיו, ואז את כאילו מזדהה איתו, את נלחמת בכאב. עכשיו, לפעמים ההזדהות שלך גורמת לך להרגיש כל כך רע, שתקצין את ההזדהות ותגידי, כבר לא אכפת לי מהרצון הזה. כאילו, את כאילו כבר תשנאי, את הרצון שאומר לך, אני לא רוצה כאב, תשנאי או תגידי, שונאת אותך, לא אכפת לי, שיהיה כאב. אל תגידי לשנות, כי כשאת מזדהה עם הרצון שלא יהיה כאב, את מי את שונאת? את הכאב. תגידי, לא רוצה, לא אכפת לי. אתה לא רוצה שיהיה כאב? תסתדר, לי לא אכפת. כאילו, תגיעי למקום שזה כבר לא יעניין אותך. עכשיו, עוד פעם, זה אופציות. זה לא תמיד שם, כי אם אתה שם, אם אתה כל כולך שם, אז באמת כבר לא אכפת לך לשום דבר. אז אתה באמת כבר לא תיקח את התרופה. עכשיו, בשביל העולם הזה, אתה כן הולך ולוקח תרופה. אבל לפעמים כשהרע מתגבר, אתה צריך, יש לך גם את האופציה השנייה. אתה לא, אף אחד לא מחייב אותך להישאר במשחק. אתה יכול להגיד, תקשיב, עצמך, תקשיבי. לא אכפת לי שיהיה כאב.
שאני לא הולך לעשות זה, כאילו, קחי את התרחיש על כאילו גרוע, תגידי גם הוא טוב, זהו. נגיד שכואב לך היד, מה זה מגביל אותך? זה רע לך מזה? כי מה? כי אני לא יכולה לעשות יוגה. ומה זה מפריע לך שאני לא יכולה לעשות יוגה? בוא נלך על התרחיש הכי גרוע, אוקיי. לא יכולה לעשות יוגה, ואז? גוף שמתאבן. מה זה גוף מתאבן? ואז? גמישות. מאבד גמישות, ואז? כאב גב. כאב גב, ואז? ואז? נכות. ואז? סבל רב. ואז? מוות בייסורים. אז תעשי את ההיפוך. יש לך את האופציה לברוח, את היום, יש לך מחויבות. שמי חייב אותך? את מחייבת את עצמך. את אומרת, תראה, אני מחויבת לצורת חיים מסוימת. לעשות יוגה, לעשות זה, לעשות זה. בדיוק, מחויבת, אני מחויבת, ולכן אני מחויבת שלא יחייב לי יד, ולכן רע לי בגלל שוקל ביד, שזה בסדר. כי ככה יש לך את האינטראקציה של העולם, אבל יש את ההיפוך. את יכולה להגיד, לא אכפת לי שיחייב היד, לא אכפת לי שאני אעשה, לא אכפת לי מהיד, לא אכפת לי מהיוגה, לא אכפת לי שהגוף שלי יתאבן, לא אכפת לי שאני אהיה בתגישות, לא אכפת לי שאני אהיה נכה, ולא אכפת לי שאני אמות, ולא אכפת לי משום דבר, זהו. כן, אבל עצם ההבנה הזו של מה שדיברת לפני רגע... ולרגע, ולמה שלא יהיה אכפת לי? אז זאת אומרת, רגע, אבל מה, לא אכפת לי, לא אכפת לי למות, ושהגוף יתאבן וזה, מה לא אכפת לי? הייתי לו, לא אכפת לי. למה שיהיה אכפת לי? למי זה אכפת בתכלס? למי זה אכפת? למחשבה שאומרת לך רק שלא תמות, רק שלא תסבול. למחשבה הזאת זה אכפת. אבל אין איזה... ולמה זה כל כך אכפת לך לא שהגוף לא יתאבן? ולמה זה לא כל כך לא רוצה לבניך? למישהו זה אכפת? לשמש זה אכפת? לירח זה אכפת? לשמיים זה אכפת? לקוסמוס הזה זה אכפת? למי זה אכפת? עוד 70 שנה לא זוכרים מה עשית פה בכלל. אכפת לי, לא, אני לא רוצה, אני רוצה לעשות יוגה. מה זה משנה? תסתכלי, 100 שנה מהיום אני לא פה. לא משנה אם יוגה, בלי יוגה, זה מה אכפת לך, יאללה, מה, כאילו, מה הלחץ, מבינה? זה כאילו, זה חשיבה הפוכה. זה כאילו, אתה לוקח את הרע, אתה לוקח את הרע שכואב לך, ואתה ממנף אותו להיפוך שלו. אתה לא נלחם בו לפתור אותו, אתה משתמש ברע, או שיש כמה אופציות, יש עוד אופציה, יש אופציה שאומרת, רע לי, גם זה בסדר. לא חייב, לא צריך להקצין אותו, ולא צריך לברוח ממנו. נגיד שכואב לך הראש, אתה יכול להגיד, איפה אני לוקח כדור, ואתה יכול להגיד, מה, אני כבר לא רוצה שום דבר, ואתה יכול להישאר על האמצע, להגיד, אז כואב לי הראש. אז כואב לי הראש, יום ראשון כואב לי הראש, אני משנה כואב לי הראש, מה קרה? מה הסיפור? מה זה משנה תחס? כואב לא כל מה זה משנה. שזה בעצם המכיל המקיף, זה המקיף היותר גדול. כאילו, מה קרה? מה קרה? בפינה יש לך בראש קיבעון, שאומר, אסור להיות חולה, אסור להיות נכה. אסור להיות בלי עבודה, אסור למות צעירה, אסור זה, אסור זה, אסור. מה אסור? מי החליט שאסור? למי זה אסור? אם אין אלוהים, אז זה לא אסור. ואם יש אלוהים, זה גם לא אסור. תראי, אם אלוהים מנהל את העולם, אז מה זה אסור? אלוהים רוצה שאני אין לך, זה בסדר. אין אסור לא אסור. אין אסור לא אסור. אז את קוראת לזה במילה אחרת. כן. זה אני חייב, המילה חייבת. אני רוצה. צריך. מחויבת, חייב ש... תקשיבו משהו פשוט, תקשיבו משהו פשוט. אם אין אלוהים, אם אין אלוהים, אז מה זה משנה מה קורה לך? מה זה משנה? ככה ככה, זה לא משנה. ואם יש אלוהים, אז גם כן מה זה משנה מה קורה לך? זה אלוהים מנהל את הכל, מה אתה לחוץ? ואם הוא בחצי משרה, אם הוא זה, אז גם כן זה לא כל כך משנה. כי מהצד שהוא לא מנהל, זה לא משנה, ומהצד שהוא כן מנהל, זה גם לא משנה. כאילו, עכשיו, אם אתה חושב על זה, אז אתה לא במשחק. אז אתה לא חושב על זה, ואז אתה משחק. אתה אומר, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה להתקדם, רוצה כל הסיפורים. ואם רע לך, אז עוד פעם, יש את האופציה לברוח מזה. יש את האופציה להישאר בזה. נגיד, טוב, האופציה לברוח זה לנסות לפתור את הבעיה. נגיד, יש לך תקלה, נסה לפתור. נגיד דוגמה, אינטרנט נעצר, אוקיי, איך אני פותר? הולך, עושה ריסט, הולך, מתקשר, תפתרו. זה אופציה א'. אופציה ב' אומרת, טוב, נו, בסדר, יאללה, בוא עכשיו נשב, נעשה משהו אחר. היי, יפה, התקלקל, לא עובד, בוא נעשה משהו אחר. אופציה שלישית אומרת, זה הזדמנות טובה, לעזוב הכל. כאילו, אוקיי, הנה, בדיוק עכשיו הוציא אותך לחופש. צא, עזוב, שכח, לא מעניין אותך יותר הנושא הזה. כאילו, תשתמש ברוע כדי לסנות, כדי להקצין אותו למקום שאתה חופשי מהציפייה שלך לטוב היחסי. מה הבנת? אמרתי ש...
שאפשר להשתמש ברב בשביל לקבל איזו פרספקטיבה אחרת על, על היחס בין טוב לרב. ולראות בעצם ש... ככה אני לוקחת את זה, שמרות שרע לי בעצם כי אני שואפת לטוב. את שואפת למשהו אחר שאת מגדירה אותו כטוב, ואת גם לא שואפת לטוב. את שואפת למשהו שהחלטת שהוא טוב. כן. לא, כי כשאת אומרת אני שואפת לטוב, זה כאילו זה טוב, אני רק שואפת אליו. ולא, זה גם לא טוב. את החלטת שזה טוב, ועכשיו את שואפת למה שהחלטת. אלוהים התגלה אלייך? מישהו אמר לך שזה טוב? מי החליט שזה טוב? זו שאלה שאני הופכת את שנים. וכאילו... למה כאב זה רע ונעים זה טוב? כי ככה... אבל לא נראה לי שזה עניין של חינוך, זה נראה לי ביולוגי. עכשיו, אני אומרת, אם זה ביולוגי, אז אולי יש פה איזו אמת מוחלטת שאני אמורה באמת, איזה כיוון שאני אמורה להקשיב לו, ולהבין שבאמת אני אמורה להימנע מהרע כי זה מזיק לי, ואז זה אומר גם שאני אמורה לחיות ולא למות. זה לא בדיוק נכון, כי יש את האופציה של הסדומזוכיזם. תסיימי מה אמרת עוד פעם. אני אומרת... שאם... כאב זה משהו ביולוגי, נכון. במידה אני נמשכת למשהו נעים ודוחה מה שגורם לי סבל פיזי, אז יכול להיות שזה... עד כאן, רגע, תסתכלי. יש עובדה ויש פירוש. העובדה היא שמגיל קטן, כשכואב לך את בורחת, וכשלא כואב לך את הולכת, בסדר? עד כאן, זה עובדה. עכשיו, איזה אמונה את מלבישה לזה? אמונה שאומרת, אם מגיל קטן, כשכואב לי, אני בורחת, כנראה שאני צריכה לברוח. כנראה שזה לא טוב. אולי לא, אולי לא, אולי עשית... אוקיי, ונניח שזה נכון, ולכן את כל חייך בורחת מהכאב עד שהוא הורג אותך. את מכירה מישהו שהצליח לברוח מהכאב, והכאב הפסיק לרדוף אחריו? יש אחד בעולם כזה, משהו, ישות אחת בעולם, שאמר, נכון, אני אברח מהכאב, והכאב לא רודף אחריו, תראה שכזה. אני לא חושבת שכאב רודף, כי הוא... הוא בא, הוא לא רודף, הוא בא. אוקיי, אף אחד לא יצטרך להימנע מכאב. יש מי יותר מי פחות, אבל... מסקנה, אולי צריך לעשות הפוך. תפקיר, אם כולם... עם המסמרים. מסקנה, לא, גם הם לא בורחים מהכאב, אבל... הם דווקא נכנסים בו. לא, לא. אבל למה? כי הם משתמשים בו כדרך להשתחרר. נכון, כדרך להשתחרר, כדרך להשתחרר. הם עושים הפוך. נגיד אפילו באומניות לחימה, נגיד איך אתה מתאמן לקרב, נותנים לך מלא אגרופים, כשיתנו לך אגרופים בקרב, אתה תהיה מתישאר רגעני. נותנים לך עוד אגרוף, עוד אגרוף, עוד אגרוף, וכדי לחזק אותך. עוד שנייה, תקשיבי, אם כולם הולכים בדרך מסוימת, ואת לא מרוצה מאיפה שכולם מגיעים, מסקנה, אולי צריך לעשות הפוך. תקשיבי, עובדתית, מגיל קטן את בורחת מכאב, ונמשכת להנאה, נכון? עכשיו, יש עוד שתי אופציות שלא ניסית. אופציה אחת אומרת, לרדוף אחרי הכאב ולברוח מהנאה, ואופציה נוספת אומרת,